Thank <laughs> you. תגיד לי מה זה אי ביטחון תזונתי? כי הרבה אנשים שומעים את המונח הזה ואף אחד לא באמת יודע למה זה מתייחס. רעב כולם יבינו, אבל חוסר ביטחון תזונתי אנשים לא בדיוק מבינים, אה, או יותר קשה להם להודות שהם נמצאים בזה מאשר רעבים. אה, זו שאלה מעניינת. חוסר ביטחון תזונתי זה מונח קצת מכובס, שהומצא בארצות הברית בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70. והמטרה הייתה פוליטית. בזמנו דיברו על רעב. Hunger באנגלית, להבדיל מרעב famine, מצב של רעב טוטאלי כמו שהיה במצרים mm -hmm. בתנ״ך. ההמצאה של המילה ביטחון תזונתי נועדה לאפשר הסכמה בין רפובליקנים לדמוקרטים על הקצאת תקציבים לסיוע במזון לנזקקים. המילה רעב יש לה קונוטציה וסטיגמה שמאוד הקשתה על העניין. חוסר ביטחון תזונתי, אמרנו, מילה מכובסת קצת. אנשים לא גם. מבינים <laughs> מה זה אומר. נכון. זה קצת מכוון. ב-2003, כשאריאל שרון היה ראש הממשלה, עמותה אמריקאית, The Sherry Fox, uh, the Fox Foundation, uh, הבין שיש בעיה של מצוקה כלכלית ועוני. תזכרו שהייתה פריחה כלכלית ושגשוג, אנחנו קלטנו עלייה, ונוצרו גם רווחה בישראל ושגשוג כלכלי, אבל גם... צמיחה של פערים. Mm. ואלה שנותרו מאחור סבלו מחוסר ביטחון תזונתי. כדי לבדוק את העניין, עמותת פוקס יחד עם הג'וינט ומכון מיירס ברוקדל, עשו את הסקר הראשון לביטחון תזונתי. וייוו את המושג הזה מארצות הברית. מצאו ש-20% מהישראלים סובלים מחוסר ביטחון תזונתי. מאז האחוזים כמעט ולא השתנו. אבל בזמנו אריאל שרון דאג לכך שלא יפרסמו את הדוח. למה? כי אין רעב בישראל, אבל המילה ברעב, המילה רעב בעברית, משמעותה כפולה. אחד, אני רעב, לא אכלתי, אני קצת רעב, וואלה, אני יכול אה, לגמור, לרדת על איזה... Yeah. המילה רעב מתייחסת לתחושה הסובייקטיבית הרגעית. ומילה רעב מתייחסת גם למצב של פאמן, של חוסר מזון, של ילדים רעבים, ילדים רעבים באפריקה עם בטן נפוחה. אריאל שרון כראש ממשלה לא, לא רצה שבעולם יראו את ישראל כמקרה עלוב של ילדים שהם רעבים במובן של פאמן. ולכן היה נוח לאמץ מילה כמו חוסר ביטחון תזונתי, שאף אחד לא מבין מה היא ואפשר אפשר להזניח אותה או להדיח אותה לשוליים, לקצוות ולסיוע לקצה הקרחון של המסכנים ביותר שמשרד הרווחה מטפלת בהם. כי ההגדרה, ביטחון תזונתי הוא מצב שבו יש זמינות של מזון. המזון קיים, מייצרים מספיק ואין חוסרים. בשרשרת האספקה, נג... ו... ומצב שיש נגישות למזון, נגישות פיזית ונגישות כלכלית. עכשיו הבעיה העיקרית שאנחנו חווים כשמדברים על אי ביטחון תזונתי, זה היעדר הנגישות הפיזית והנגישות הכלכלית. במצב של הקורונה למשל, שאנשים הסתגרו בבית בשל הסגר, הרבה קשישים לא יכלו לצאת ולקנות מזון, גם אם היה להם כסף, גם אם המזון היה קיים במרכולים. ואז יש להם חוסר ביטחון תזונתי כי הם לא מסוגלים לספק לעצמם את המזון שהם זקוקים לו. אי ביטחון תזונתי הוא מצב שבו אדם לא יכול לספק לעצמו את הצרכים התזונתיים, לא רק את כמות המזון כדי שלא ירגישו רעבים, אלא גם את איכות המזון שדרושה כדי להבטיח חיים בריאים. כשמסתכלים על אוכלוסיות שיש להם חוסר ביטחון תזונתי, בהגדרה, אנחנו רואים שהם חווים פי ארבע משיעורי התחלואה באוכלוסייה הכללית. סוכרת, מחלות לב עורקים, אנמיה, סרטן. כל המפגעים האלה נובעים מכך שהתזונה שלהם היא לקויה. והתזונה היא לקויה כי אין להם כסף לקנות את המזון הבריא. כשאנחנו נמצאים במצוקה כלכלית וצריכים להתחיל לחשוב מה אנחנו קונים וכמה אנחנו קונים, אז מתחילים לקנות את המזון הזול ביותר, שהוא עתיר אנרגיה, שהוא משביע. הוא מלא פחמימות, סוכרים, שומנים. וזה גורם להשמנה לצד זה שאנחנו מפחיתים ברכישת המזונות שהם עתירי ערכים תזונתיים. פירות, ירקות, בשר, מוצרי חלב. ואיך זה מתבטא בעצם בחיי היום-יום, חוסר ביטחון תזונתי? בחיי היום-יום זה אומר שצריך לעשות חושבים. האם אני לוקח את האוכל הזה, את הפרוסת לחם, ואוכל את זה בעצמי, או מחלק אותו לפרוסות לילדים? האם אני יכול להרשות לעצמי לקנות עגבניות ומלפפונים? אנחנו לא מדברים רק על מוצרי יוקרה. זה מתבטא בכך שמחליטים לקנות תרופות כי צריכים, ולא אוכל, והולכים לישון רעבים. וזה נוגע לרבע מהילדים בישראל, לפי הנתונים של ביטוח לאומי, לפני הקורונה. לפני הקורונה נעשה סקר ביטוח, סליחה, ביטחון תזונתי. הסקר האחרון בישראל היה ב 2016. הנתונים פורסמו רק ב-2018. הם מראים שכמעט 18% מישראלים חווים חוסר ביטחון תזונתי, כלומר, הם לא מסוגלים לאכול מזון בריא בכמות הנדרשת באופן תדיר, הם מדלגים על הרוחות. ובכלל מזון, לא רק מזון בריא, באופן כללי, הם לא מסוגלים... באופן כללי, הם לא מסוגלים לאכול מזון, גם לא מזון בריא, אבל צריך לזכור, אנחנו לא מדברים רק על מזון, צריך לזכור, זכות יסוד והצורך הבסיסי של החברה שאנשים בה יוכלו לאכול מזון בריא הוא, הוא תנאי יסוד לקיום של חברה בריאה. תינוקות עוברים שמתפתחים בהיריון שבה המזון שלהם היה לקוי לא ישיגו את מלוא הפוטנציאל שלהם לא אינטלקטואלית, לא חברתית, לא פיזית. והחברה משלמת על זה מחיר לאורך שנים. זה גם עוזר לקבע את העוני ולהעביר אותו מדור לדור. צריך מדיניות כללית, זה לא מדובר רק בבחירה האישית של אנשים. אנחנו בוחרים את מה שאנחנו יכולים בנסיבות הקיימות, ואם הנסיבות הן כאלה, והמדיניות היא כזאת, שלא מעודדת את הפירות והירקות במחיר נגיש, לא מעודדת סל מזון בריא לציבור כולו, אז יש לנו בעיה. זה לא עניין של רווחה. זה לא עניין של האוכלוסיות שהן בשוליים או האוכלוסיות המוחלשות ביותר. מדובר בעניין של מעמד ביניים, מדובר בעניין של כל הציבור הישראלי, איך אנחנו מבטיחים את הבסיס של הקיום שלנו כחברה, שבבסיס הפרמידה מזון הוא, הוא תנאי יסוד. מערכת המזון בישראל היא לא בריאה, אין לנו תוכנית אב למזון, ואנחנו רואים שיש לנו מגפה של השמנת צריכה גבוהה של סוכר. של מזון אולטרה מעובד, מתועס, שהוא נוח לנו, הוא זול, הוא נגיש, הוא ערב לכייך, והוא גורם לנו לחלוט. כבר במאי השנה אתם הגשתם מסמך לממשלה, שבעצם המטרה שלו היא לעורר אותה, כדי שהם יבינו שהחוסר ביטחון תזונתי הוא בעצם בעיה לאומית, ובעצם כמה שיותר גל הרעבים החדשים ילך ויגדל בעקבות הקורונה. כן. אנחנו כבר חזינו את זה בתחילת המשבר. בגל הראשון ראינו בסגר שפתאום נעלמו ביצים מהמדפים. עכשיו חלק מזה היה עניין של צריכה ופניקה, היו מספיק ביצים לכולם, אבל אנחנו למדנו כמה שרשרת האספקה של המזון היא רגישה להפרעה. חקלאים שייצרו מזון mm -hmm. לבתי מלון, כן, ענף התעשייה, סליחה, ענף התיירות שווק, השווקים נסגרו. בגלל הסגר. פתאום לא היה מקום למזון שיוצר פה בארץ, שלא הגיע ליעדו. מחירי המזון עלו, זה גם יוצר לחץ על אותן משפחות שהן נהיות עניות. כשיסתכלו ברמה הכוללת הלאומית, יש לנו מחסני מזון לחירום, ואנחנו מייבאים את רוב הקלוריות שלנו, את רוב התבואה ואת רוב הקטניות לייצר שמנים. אז רוב הקלוריות של התזונה הישראלית מגיעים מיבוא. התוצרת החקלאית המקומית מספקת לנו את הפירות ואת הירקות, חלב אה, ואולי עוף אה, וביצים. אבל למדינת ישראל יש מספיק מזון לשרוד בערך חודש או חודשיים במצב של סגר ימי. וואו. וכשפתחו את מחסני החירום לאור הסגר, גילו שהם לא היו מלאים. הדברים התפרסמו בהארץ, ועברו בשתיקה כי זה סוד צבאי אסטרטגי. אבל במציאות, כשמדינות נמצאות במצב של פנדמיה, יש חשש להספקה של יבוא וייצוא חופשי, סחר חופשי במזון, מחירי המזון עולים, מדינות כמו רוסיה ואוקראינה שקלו לא להפסיק לייצא את התבואה שלהם ואלה היו המקורות העיקריים של מדינת ישראל. אז מצאו לזה חלופות. אבל אנחנו פגיעים החל ברמה הלאומית ובוודאי ובוודאי במצב של נגישות פיזית וכלכלית לאור המשבר. זה היה בגל הראשון. אז אנחנו, כשאני אומר אנחנו, זה אנשי מקצוע, מדענים ואנשי שטח מכל בתי הספר לבריאות הציבור בישראל, מכל בתי הספר לתזונה בישראל, מעמותות לקידום בריאות ומעמותות שעוסקות בביטחון תזונתי ועוסקות באספקת מזון וסיוע מזון לאוכלוסיות נחלשות. וכתבנו יחד באמת נייר עמדה. זה היה בין מאי למטה לביטחון לאומי עוד לפני פרוץ הגל השני. ודיברנו על מה שצריך לעשות בטווח המיידי, בטווח הביניים, בטווח ארוך טווח. בטווח המיידי ברור שצריך לוודא שמלאי המזון מלאים, ודבר שני, וזה חיוני וקריטי, צריך גוף שמתכלל ועוסק בנושא ברמה בין משרדית, שיש לו את הסמכות לרכז את נושא המזון בישראל. לפי חוק האי ביטחון תזונתי, המונח הזה שקשה להבין yeah. אותו, או הרעב, הוא בסמכות של משרד הרווחה. משרד הרווחה רואה את הדברים בפרספקטיבה הצרה של הנזקקים ושל הגרעין הקשה של העוני. הם מתייחסים רק למשפחות המוחלשות. יש אחוז שהוא יחסית נמוך, שהן מוגדרות בפני משרד הרווחה כמשפחות רעב. אבל הם לא מסתכלים על כלל הציבור נכון. בזכר עכשיו. נכון. אז אם אנחנו מדברים על כמעט חצי מיליון משפחות שהן בחוסר ביטחון תזונתי, לפי נתוני הביטוח הלאומי, לפני קורונה, ומתוכם 250 שחווים רעב, חוסר ביטחון תזונתי עם תסמיני רעב, שזה חוסר ביטחון תזונתי חמור. מתוכם, משרד הרווחה והמועצה הלאומית לביטחון תזונתי, לפני הקורונה, הגדירו 120 אלף משפחות שראויות לתמיכה. זה על, על סמך לא דיווח עצמי של החוויה, אלא אה, חישוב של ההכנסות וההוצאות למזון, הכנסות המשפחה בחמישון התחתון וההוצאות mm -hmm. על מזון כדי לקנות מה שנחשב כסל מזון בריא. ב-2015 הוחלט על מיזם, הממשלה קיבלה את ההמלצות של המועצה הלאומי, והמיזם היה אמור להיות שיתוף פעולה בין העמותות לבין הממשלה בסיוע לנמחים במזון. דובר על חלוקה של 250 שקל בכרטיס מגנטי ושווה ערך של 250 שקל של מזונות מעמותות כמו לתת ולקט ישראל שמחלקות פירות וירקות ומזון מוצל אה, יבש, מוצרי יסוד. בפועל, ב-2017 התחילו בפרויקט פיילוט ובפיילוט כללו 10,800 משפחות, אוקיי? זה מתוך 120,000 שהכירו בהם כזכאים, מתוך 250 אלף שמדווחים על כך שיש להם חוסר ביטחון תזונתי עם רעב, מתוך 500 אלף שיש להם באמת בעיה של חוסר ביטחון תזונתי. משמע הממשלה עוסקת גם היום באחוז מאוד קטן ומצומצם מהצורך האמיתי שקיים. וכאשר מדברים על שיתוף פעולה בין הממשלה למגזר האזרחי, זה נשמע יפה וראוי, גם ערכי. אנחנו צריכים לדאוג אחד לשני כשאנחנו רואים את המצוקה, הלא תפרוס לרעב לחמך. ובפועל, מסתכלים על התקציבים לפי רשם העמותות. יש בדיקה שטחית שאנחנו התחלנו רק במחקר. אנחנו רואים שרשומים 1,745 עמותות שעוסקות בסיוע במזון, רושמות את זה בדיווח לרשם העמותות. מתוכם, 189 עמותות מדברות על סיוע במזון כעיסוק העיקרי שלהן. מטרת קיומם. סכום הכסף במחזורים השנתיים שמדווחים הוא שני מיליארד שקל פעילות כלכלית של העמותות שיש להם נגיעה לסיוע במזון. 500 מיליון שקל מדובר בסיוע למזון כעיסוק עיקרי. הממשלה לפי מכתב של המועצה הלאומית ושר הרווחה בעקבות הקורונה, הממשלה עד היום נותנת כ-50 מיליון שקל ולא בבסיס התקציב. כלומר, בערך שניים וחצי אחוז מהמחזור הכלכלי של העיסוק בסיוע במזון למזכותים בישראל. אז לאן נעלם כל הכסף הזה שאמור בתכלס ה... למנוע את הרעב? אז הכסף, הכסף הזה הולך לפיילוט שיש בו 11,000 משפחות. עכשיו, הבקשה של המועצה הלאומית לשר הרווחה, לפי מה שדווח בכלכליסט, וגם לפי מכתב שראיתי, מדבר על בקשה של עוד 125 מיליון שקל. אמנם בבסיס התקציב, כדי לספק מזון ל-25,000 משפחות. אבל זה על סמך הערכה של נתונים כלכליים לגבי העלייה בשיעור העוני והעלייה במחירים של מזון. בפועל, וזה מחדל לאומי, אין לנו ניטור של נתונים מהימנים של היקף העלייה באי ביטחון תזונתי בעקבות המגפה. אתם הייתם בלסובה, אני הייתי בלסובה. אנחנו שומעים מהעמותות שהעלייה בדרישה למזון עולה במאות אחוזים, ושהיום ילדים עומדים בתור לבקש נדבות. זה מצב בלתי נסבל. ובמדינת ישראל אין לנו נתונים בדוקים. בציטוט של גורמים מעורבים בדבר, דרג הפקידים בממשלה, אין יד מכוונת. ואין עשייה מתכללת. משרד הרווחה לא יכולים לטפל בהכל. והבעיה היא לא בעיה של העניים והמסכנים. זו בעיה של כולנו. אנחנו צריכים לוודא שמדיניות הממשלה דואגת לחיזוק החקלאות, לשרשרת מזון שהיא מובטחת, למחירים של סל מזון בריא שהוא בהישג יד לכל. אשר לאנשים שנופלים למצוקה, וזה כולל את המעמד הביניים. מה הממשלה צריכה לעשות? איזה צעדים אופרטיביים? הדבר הבסיסי ביותר הוא לוודא שיש תקציב, בבסיס התקציב, באמת לאוכלוסיות המוחלשות והפגיעות ביותר. ולא רק ל 11 אלף, ואפילו לא ל 25 אלף, אלא למאות אלפים שזקוקים. אם בתי הספר יפעלו רק יומיים בשבוע, גם הילדים שנתמכים במפעל ההזנה, יצטרכו לקבל את האוכל, את המנה היומית שלהם, שאמורה לתמוך למש... במשפחות שאין להם כסף לדאוג לאוכל סדיר לילדים. אז יש לנו מערכת שלמה שצריך להבנות אותה. כדי להבנות אותה נכון, אנחנו צריכים נתונים. אי אפשר לעבוד רק על סמך אומדנים כלכליים למסכנים ביותר. התוכנית של דרעי, של חלוקה של 700 מיליון שקל, הרבה יותר מאשר ה-125 מיליון שהמועצה הלאומית ביקשה, 700 מיליון שקל שילכו דרך הרשויות המקומיות לאלה שיש להם זכאות לארנונה, להנחה בארנונה, זה לא על בסיס הצורך לטפל בבעיה התזונתית. אנחנו צריכים שמשרד הכלכלה ומשרד החקלאות ומשרד הבריאות יגיעו להסכמות על איך דואגים לכך שהמחירים של סל המזון הבריאותי הבסיסי יהיה בפיקוח, יהיה מיוצב. אז יש תהליכים שצריכים לבצע וקריטי שתהיה הערכה מדעית מסודרת לעצב את המדיניות ושתהיה הערכה מלווה וניטור של הנתונים. אחד, שאנחנו נדע כמה אנשים זקוקים למזון, שניים, שנדע שהם אכן מקבלים את המזון, ושלוש, שנדע כמה זה יעיל. גם השני מיליארד שקל של העמותות שמגיעות מצדקה הם כספי ציבור. אנשים נותנים את הכסף כדי לוודא שזה יגיע למי שהם מייעדים אותו, לאנשים שנזקקים. אנחנו גם שם לא יודעים מה היעילות, ואנחנו לא יכולים לצאת מתוך הנחה שממשלה יכולה להשית את האחריות על עמותות פרטיות שאין להן מחויבות לשוויוניות ולערכים בסיסיים בחוק שהיינו רוצים לראות, שקצפים יגיעו באופן שוויוני ויעיל למי שצריך. עמותת לתת, יש להם יחידת מחקר פנימית שלהם, משום שלא עושים את המחקרים האלה במקומות אחרים, ודאי לא המדינה באופן שנדרש, וגם באקדמיה מאוד קשה להשיג קרנות מחקר תחרותיות, לחקור את הנושא, okay. כי זה נושא שהוא נושא מדיניותי תשתיתי, לא מדעי וחדשני. בראש וראשונה לעשות עבודה כדי לוודא שאנחנו מקבלים אספקת מזון סדירה על המזון שאנחנו צריכים, הן מיבוא. אותן תבואות ושמנים, והן במאגרי החירום, והן ברמה של הייצור החקלאי המקומי, צריך לחזק אותה ולוודא שאנחנו מייצרים את התוצרת הטרייה, הבריאה שאנחנו זקוקים לה במחיר סביר. דבר שני, צריך לוודא שאנחנו לא עוסקים בביטחון תזונתי אך ורק כבעיה של רווחה, אלא ברמה מתכללת, מערכתית, שיהיה גוף שיתרכז בבנייה של תוכנית אב למזון לאומית. שייקח בחשבון את כל משרדי הממשלה ושהנושא של הבריאות יהיה מוביל בו. אנחנו צריכים לוודא שאנחנו מנגישים באופן מיידי את המזון לאלה שיש להם מניעה פיזית לקבל מזון, קשישים, אנשים שיש להם בעיה של מוביליות. אנחנו צריכים לוודא גם שמבחינה כלכלית אנחנו נותנים סיוע לכל אותם נזקקים שלא מסוגלים היום לקנות את המזון שהם... זקוקים לו. לא? Mm -hmm. צריך לעשות את זה ברמה של רשויות המקומיות, לוודא שזה נעשה בתכלול לאומי ושיש סיוע בבסיס התקציב שדואג לכך שהם מקבלים את כל המזון שהם צריכים. כולל התמקדות בקשישים, כולל התמקדות בילדים שלומדים בבתי ספר ושנשענים על מיזם, מפעל ההזנה בבתי הספר, שבזמן שהפתיחה והסגירה של בתי הספר הוא בסימן שאלה, לוודא שיש להם אספקה. סדירה קבועה של מזון, בין אם הם הולכים ללימודים במבנה ובין אם הם יושבים בבית. אנחנו צריכים גם, וזה מאוד חשוב, לוודא שאנחנו מחזקים את הכוח אדם המקצועי שעוסקים במזון. צריך תזונאיות, צריך שעובדות סוציאליות בהשכרות הרווחה העירוניות ידעו לטפל באי ביטחון תזונתי, וצריך שהתזונאיות בעיריות וברשויות המקומיות יהיו להן תקנים ויוכלו לסייע. משפחה שעכשיו נקלעה למצב של חוסר ביטחון תזונתי. איזה דרך, איזה אמצעים היא יכולה לנסות ולצאת משם, מהמקום הזה? כי אבטלה זה משהו שיכול ללוות אותה עכשיו כמה חודשים טובים. האבטלה תלווה אותנו לפי הערכות שלוש-ארבע שנים. אנחנו נמצאים במיתון עמוק. לא רק בישראל, בכל העולם. גם המיתון בישראל תושפע כמה שהצעדים של הממשלה שלנו יהיו טובים, אנחנו צריכים לייצא. אם אין ביקוש בעולם, גם הייצוא שלנו ייפגע. כלומר זו מערכת מאוד מורכבת, אפילו אם יש מספיק מזון לכולם לכאורה. משפחה שנמצאת בחוסר ביטחון תזונתי, או שמתקשה להשיג מזון, אני חושב שהדבר הראשון שצריך לזכור, לא לוותר על מזון בריא. לעשות את המאמץ המרבי, לוודא לאכול בתזונה מאוזנת, פירות, ירקות, דגנים מלאים, לוותר, אל תקנו קולה. אל תקנו חטיפים, אל תקנו את דגני בוקר המסוכרים. תשתדלו כמה שיותר לוודא שהמזון שאתם אוכלים הוא בריא. שלא תיפלו לפגיעה בריאותית בנוסף לפגיעה הכלכלית. קשה כמובן לעשות את זה שהמחירים הם גבוהים. זו לא בושה לפנות לעזרה. תפנו לרווחה. כולנו משליכים את כל הבעיות, כולל את הקורונה, על הממשלה. למה אנחנו בעצם אומרים שהממשלה גם אחראית על הרעב? אנחנו כאילו סוג של מאשימים אותה, עכשיו בואו תפתרו לנו גם בעיית הרעב. למה זה אקוטי? הממשלה לא גרמה על קורונה. אנחנו יודעים שהיה אפשר לצפות שיהיו מצבי חירום. בטח במדינה כמו מדינת ישראל. זה שמלאי החירום של מזון לא היו מלאים, סימן שאיפשהו חשבנו שאין לנו בעיה ושאנחנו שיהיה מסתדרים, בסדר. שיהיה בסדר. גילינו בישראל שיש סיכונים שביטחון לאומי וחוסן לאומי קשורים בביטחון תזונתי ואספקת מזון. אז זה פעמון אה, השכמה. Mm -hmm. אני לא מאשים את הממשלה בזה שאנחנו נמצאים במשבר. אני כן חושב שמהרגע שאנחנו במשבר ואנחנו מבינים את עומק הבעיה, עכשיו יש אחריות לטפל בה. ואנחנו יודעים שעד היום הטיפול בנושא הביטחון התזונתי ובכלל מערכת המזון בישראל לא הייתה מתהווית. היא נבעה מהסתכלות שהיא כולה כלכלית. שמזון זה עוד מוצר, אפשר לקנות אותו, ואם קונים אותו בטורקיה או בירדן, והחקלאים הישראלים הם יותר יקרים, אז עדיף לבנות נדל"ן ולא לגדל בשדות כאן. השיקול הכלכלי אבל הוא לא השיקול המוביל והשיקול היחידי. אנחנו רואים את זה בפגיעה בבריאות, אנחנו רואים את זה בפגיעות שלנו למצבי חירום. חייבים לתת על זה את הדעת בראייה רחבה. זה האחריות של הממשלה. אתמול כשאיציק שמולי התראיין, הוא דיבר על כל הצעדים המרשימים והחשובים שהוא מנסה להוביל, ושהממשלה מנסה להוביל כדי להתמודד עם המשבר הכלכלי. קצבאות ושינוי בדרך שבה מטפלים באבטלה החדשה, והרבה מאוד פתרונות ראויים. הוא לא הזכיר במילה את הביטחון התזונתי. בלי להקצות את המשאבים הדרושים, לטפל בבעיה טיפול שורש. פרופסור דניאל גוטליב, בכנס אפולה ב-2017, הצהיר שכדי לטפל בבעיה טיפול שורש, דרושים שני מיליארד שקל. אגב, מפתיע שזה אותו הסכום שמשקיעים בתחום כל העמותות הפילונתרופיות. המדינה החליטה שיעקצו למיזם לביטחון תזונתי 500 מיליון שקל. בפועל הוציאו רק 50 מיליון. זה המצב. הנושא של מזון כזכות יסוד או כבסיס לרווחה ולטיב של איכות החיים שלנו במדינה, הוא לא עניין מפלגתי והוא לא עניין מגזרי. כולנו זכאים למדינה שבה אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להשיג מזון בריא ובשפע. והעניין לא צריך להיות פוליטי במאבק בין שמאל לימין, כוחות שרואים את העניין החברתי, לכוחות שרואים את העניין הכלכלי, הליברלי. יכולה להיות כאן הסכמה לאומית רחבה. היום במשבר הקורונה, המצב הוא הרבה יותר חמור משהיה בעבר, ואנחנו טסים על עיוור. אנשים כמו צחי הנגבי יכולים להגיד שאין רעב בארץ, והכל חרטא. אפשר להגיד שהכל חרטא אם אנחנו טסים עיוור ואנחנו עיוורים במכוון כי אנחנו לא אוספים נתונים ולא מתקצבים ולא עושים את הנדרש על פי החלטת הממשלה. זאת אומרת שיש לכאורה מדיניות של להיות בלי ולעשות כאילו אנחנו עם. אז זו לא חרטא וזה איום פוליטי על יציבות של מדינת ישראל. זה איום ברמה הלאומית. וזה איום שהוא חוצה את גבולות המגזרים והוא חוצה את הגבולות הפוליטיים. אין סיבה שממשלת ישראל, על כל צבעיה, ושהמנהיגים שלנו, נבחרי הציבור, לא ייקחו את הנושא הזה כאחד מנושאי הדגל שצריך לעסוק בהם כדי לתת לציבור את מה שהציבור מבקש. זה לא רק מבקש. אין סיבה, זה...